הכבוד שלי על הפנים היום. מה, אם אורחת תחום יש שתי הצדדים של הלחם? זה נראה לך הגיוני? איך זה לא נדבק לה ליד? איך הוא מתעצבן? שפעת, תראה איך הוא מתעצבן. טוב כבר, נתנאל. עזוב את המטקה, בוא תראה מה קיבלתי. זה סיפור על איזה מישהי במליאה קוראים לה שפיצית, התנדבה לכל המשימות. במקלחת אין לה מים כבר שבוע או שבועיים, אבל היא לא מתוך המזיעות. ואם רק תבקש עוד נשיקה אני מבטיח, היא תגיד לך זה קו אדום. בוא ננקה את המחסן, ואם תגיד זה לא הזמן אז היא מיד תרצה לתת בחלום. די.ג'יי שפעת מתקה נתנאל נתנאל, איך היא אוהבת הנוף, הורגת זבובים בלי סוף. רז חלפון מנגן ואייל מעשן ואני רק רוצה לישון. איך היא אוהבת את הזלת, ישנה על הספות, מנשנשת חטיפים בלי סוף. אני קורא לה מלומדת, קוראת ספר עד הסוף, משתזפת כאילו היא בחוף. היא שומרת על בריאות, אוכלת רק פריחיות, שומרת על בריאות ולא נוגעת בפריסות. היא שומרת על בריאות, אוכלת רק פריחיות, שומרת על בריאות ולא נוגעת בפריסות. השק שינה שלה קרוע אבל היא לא מתלוננת, עושה שיעור חניך ואת כולם היא מעניינת. היא בכלל לא דתייה אבל על שבת היא שומרת, כשהיא בחדר אוכלת את נינה מעצבנת. שיש מדע של שי אז היא לא צועקת איי איי איי, לא מדברת על טלפרת וגם לא על לירון קרת, תדבר איתה על איך שהיא אוהבת את הזלת. ישנה על הספות, מנשנשת חטיפים בלי סוף. אני קורא לה מלומדת, קוראת ספר עד הסוף, משתזפת כאילו היא בחוף. היא שומרת על בריאות, אוכלת רק פריחיות, שומרת על בריאות ולא נוגעת בפריסות. היא שומרת על בריאות, אוכלת רק פריחיות, שומרת על בריאות ולא נוגעת בפריסות. מכירה את גלמן? גלמן? לא גלמן.